כמה דברים. הוא בודק מה הכנסה שלך, הוא בודק כמה נפשות יש לך, והוא בודק שיש לך את כל הסכום לדירה. עכשיו, איך הוא בודק שיש לך את כל הסכום לדירה? בשביל בכלל לדבר איתך, לתת לך הצעה למשכנתא. רק שנייה. איך הוא בודק? שלום, הלאה אתם צריכים? מגיע לקידומים? למטה, רגע, מה זה קידומים? מה? למטה. לקידומים, מגיע? למטה, לתחנת דלק. מאיפה אתם? אנחנו מקיצרה, אני מקיצרה מפיה. אנחנו מהצפון, אחי דרוזי. מהצפון. אתם... מה? אני צריך לדעת בטוח אם אני יכול לקחת אתכם. אנחנו חיילים! אז זהו, אני רואה. טוב, כנסו, נו. בדרך כלל הידי החיילים אסור להם לנסוע בטרוקים. כן, אבל... אני לא יודע מה. טוב, תשימו חגורות. הגענו אחי לשטח סגור, ואמר לנו שהשוטר כאילו אסור להיכנס לשם. היינו רוצים להיכנס לשם, יש פה שם חברים שלנו. כן. רגע, איפה אתם משרתים? אנחנו משרתים כאילו באוגדה 210 ברמת הגולן. כן. למה בהנדסה קרבית? כן. אז באנו לבוא לעשות הגנש על המגזרים היהודים. אה. כן. אז אתה צריך להיות בקדומים, איפה? כן. עכשיו יש פה בסיס של גבעתי. באיזה שכונה שם רמת... באיזה שכונה בקדומים? למה שיש שני צדדים לקדומים? כן. איזה אמרו לכם? אנחנו מפה, עכשיו כאילו לא נסענו הרבה. אבל הייתם כבר שם בבסיס? כן, כן, עכשיו הייתם. לא, אז עכשיו אתה מכיר את הכביש, לאיפה אתה צריך? בצד הזה או בצד הזה? לא, בצד הזה. איזה צד? בצד הזה, שמאלה. אז זה נקרא מצפה ישי. נכון, מצפה ישי, נכון. אז אני אקפיץ אתכם עד השער שם. בסדר? יאללה, תודה רבה, גילה. עכשיו תלמדו את המקום. כן, עכשיו אנחנו כאילו עושים תיאורות וזה כאילו לומדים את המקום כמו שצריך. וגם אני אבטר לכם על זה שיש פה ריח סיגריות בתנאי שתגידו שאתם מפסיקים לעשן. יאללה, נגמר! כמה אפשר? אנחנו פה, עלים למעלה. אני יודע, אמרתי שאני אקרח אתכם למעלה. אני מכיר את הבא. אני 42 שנה בשבוע. אני הקמתי את היישוב. אני מהמקימים של השבוע. אתם תבואו, בטח. יש גם אצלנו שווה שווה. כן, אנחנו שמירים עכשיו בכל המצרה. אז אתם תגיעו גם לשווה שווה, יאללה, שתהיו בריאים. לשמור גם על הבית. כל טוב, להתראות. שאללה, השם ישמור עליכם, לשמור עלינו. הוא השומר, אתם האמצעים. יאללה. תהיו בריאים, להתראות. גם לכם. כן, שמעת? אני שכחתי שאני בשיחה איתך, שמעת את כל השיחה? כן, כן. וואו. טוב, תקרא. אבל אני שותה על הקר, זה מלחיץ. כן, טוב, אבל אני... יואו, שכחתי שאתה על הקר, כי אני בדקתי אותם, אז נשארת, שמעת הכל. וואו. אבל אני שכחתי על הקר, זה באמת היה מלחיץ. כן, לא, בסדר, אבל לא יכול לצד אחד, לא. אני רואה חבר'ה עומדים בתחנת טרמפים שם בבייג'ין, ואני רואה אותם עם נשקים, ואחר כך כשאני עוצר להם אני רואה הפרצוף שלהם לא כל כך יהודי. אז מה הם עושים עם נשקים? אז אני עוד לפני שאני פותח להם את הדלת אני מתחיל לשאול, אמרו שהם דרוזים וכל זה. טוב, בסוף הקפצתי אותם, אז זה, הכל היה בסדר, ברוך השם. ברוך השם, אבל זה מלחיץ מאוד. למה הם לקחו טרמפים? מה? למה הם לוקחים טרמפים? אני אמרתי להם שלחיילים אסור טרמפים, אמרו כן, אבל לא היה לנו ברירה, הם ענו על זה. אני אמרתי להם את זה. הם היו צריכים להם. כנראה הם קפצו, רצו לבקר חברים שלהם בשכם, אבל כשהגיעו שם, אז החיילים אמרו להם, אתם לא תיכנסו לבד שם. אפילו שאתם דרוזים וזה. כאילו שכם נכנסים בסיורים מסודרים. אז לכן הם חזרו ונתקעו בדרך, ואין להם איך לחזור, אז מה אני אעשה? טוב, יפה טוב, מה אני אמין? טוב, זה היה מסיף שבו. אותי זה לא הלחיץ, אני כאן, אני מכיר את הדברים, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, ואני שמח שעשיתי את זה. טוב, הלאה, לענייננו. אה, בסדר.